לכם צהריים טובים, המהדורה הצעירה של החדשות, כאן בערוץ זום. אנחנו מתחילים. החל משנה הבאה, צמצום משמעותי בבחינות הבגרות. פסטיבל דרום אדום, תמיר סטיינמן עם המלצות למסלולי הטיול בנגב המערבי. הטוקי מניו זילנד שגנב מצלמת גופרו. וסי גינס בהולה הופ בשכיבה. פותחים עם משהו שיהיה רלוונטי עבורכם בעתיד, אם הוא לא ישתנה עד אז, אבל הוא חשוב ומשמעותי, אז כדאי שתקשיבו טוב. רפורמה גדולה בבחינות הבגרות. אנחנו מדברים על שינוי במספר המבחנים. זוהי תוכנית שעבדו עליה לא מעט, ומי שמובילה אותה היא שרת החינוך יפעת שאשא ביטון. את הפרטים מביאה לנו כתבת החינוך שלנו, יעל אודם. אז קודם כל צריך לומר, בין 4-5 בגרויות לכל היותר, אין כבר את הימים של ה-12 ו-14 בגרויות שהכרנו לפני הקורונה, רק אנגלית, מתמטיקה, שפה ועוד מקצוע מורחב, מוגבר או שניים, התלמיד יוכל לבחור. חוץ מזה, מקצועות כמו ספרות, היסטוריה, לשון, תנ"ך, אזרחות, ילמדו בבית הספר ויבחנו באופן פנימי, הרבה יותר משמעותי, לא רק לשנן ולהקיע לנייר, אלא למידה שהיא משמעותית יותר, הבחינה תהיה פנימית אבל בסטנדרטים שהאקדמיה תכיר בהם. דבר מאוד מעניין, עבודה סמינריונית גדולה מאוד שתבחן את מיומנויות המחר, התלמידים יעבדו עליה למעלה משנה, כך ככל הנראה, היא תהיה רב תחומית, תשלם כמה מקצועות, הבחינה, העבודה הזאת תוגש לבחינה חיצונית על ידי בוחנים חיצוניים, ומה זה אומר מיומנויות המחר, ניתוח של מידע ונתונים, שאלת שאלות, פרזנטציה בעל פה וכולי, וגם ככל הנראה במחצית האחרונה של כיתה י"ב תארך מכינה לחיים. התלמידים בעצם יקבלו כלים שיכשירו אותם לחיים עצמם, למשל התנהלות פיננסית או התנהלות בשוק התעסוקה שהולך ומשתנה. אלו הדברים בינתיים, זה מה שמסתמן, יכול עוד להשתנות, אבל אלו עיקרי הדברים. תודה יעל. עכשיו אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי נופר מינק, בת התשע, שלפני חצי שנה עשתה היסטוריה. הילדה הצעירה ביותר, שימו לב, שרצה חצי מרתון. אז הנה עוד הישג מדהים של נופר. בסוף השבוע השתתפה בחצי מרתון ים המלח, סיימה במקום ה-20 מתוך 600 משתתפות. נופר עדיין צעירה את המשתתפות כמובן, וסיפרו לנו שממש מחר היא חוגגת יום הולדת 9. אז נופר, מזל טוב, גם איתנו, ושתמשיכי לרוץ ולהגיע לעוד הישגים נפלאים כאלה. פסטיבל דרום אדום, שוב כאן, מזג האוויר טוב, יש שקט ביטחוני, וגם קצת רגיעה מהקורונה עם מרוודי הכלניות שמחכים רק לכם. כתבנו בדרום, תמיר סטיינמן, היה שם. רגע אחרי הגשם ושנייה לפני פסטיבל דרום אדום ה-17 במספר, הנגב המערבי מתעורר מחדש עם מרוודי הכלניות והנופים הקסומים. אספנו עבורכם את המסלולים החדשים והיפים ביותר. התחלנו מסדרות, עלינו לאיזי ריידר, פיתוח ישראלי שנועד לצהל וליחידות מיוחדות. עכשיו הוא הכלי שלנו בין השבילים הצבעוניים דרומה. הגענו למאגר נרעם ולמצפור אסף סיבוני, עזה בצד אחד, ישראל בצד השני, קו הגבול חוצה את הנוף. מסלול של כ-5 קילומטר. המסלול של האיזי ריידר סדרות בעצם יוצא בצורה מאוד חווייתית מהעיר עצמה לכיוון השטח. מראה פה את מרוודי הכלניות, את כל הנוף בצפון הנגב המערבי, מראה פה גם את הפריחה, אתרי מורשת, מסלולים, תצפיות, מצפורים אפילו כמו פה מעלינו, מראים פה את עזה. משם הדרמנו אל חניון מרווה ליד קיבוץ בארי, כאן הניחו השבוע מיצג חדש של הפסלת לירז לוי, עכשיו זה צפוי להפוך לאתר סלפי מבוקש, ושבוע הבא גם מרוץ הכלניות המסורתי יצא מכאן. עלינו על אופניים בדרך הבשור הצפונית, שביל מטיילים חדש, 23 קילומטר של כלניות, שדות חיטה ונחלים. בימי דרום אדום בפסטיבל מוזמנים לעשות פה סיור רחוב, ממש מודרך ויפה, ב-15 בפברואר, וגם בלי הדרכה, המקום מדהים ממש. מאחורינו באר אנטיליה משוחזרת. זה מסלול אופניים חדש שנסלל השנה מתל ג'אמה וחוצה את נחל אסף ליער כיסופים. מרחב של שבילי אופניים שיוצרים חיבור בין מקומות, בין אנשים, בין אתרים. רוב השטח כאן הוא יחסית קל לרכיבה,
לכן הסגנון רכיבה הוא של טיול, של נפח, לא של עליות קשות. המשכנו אל קיבוץ קרם שלום, כך נראה ממעוף הציפור, בית גברות של קירות. התושבים פונו מחבל ימית בסיני לפני 40 שנה, הבתים הועברו לכאן וננטשו. עכשיו ביוזמת זהב השקד ממפוני חבל ימית, ובשיתוף מועצה אזורית אשכול ועמותת התיירות שיקמה בשור, זה הופך למיצג מיוחד. מזג האוויר היפה צפוי להביא לאזור עשרות אלפי מטיילים בתקופה הקרובה. אם אתם מחפשים מסלולים נוספים ופעילויות לילדים, בימים אלו הושקע אפליקציה חדשה בשם מטרו נגב עם המלצות נוספות. תושבי האזור ישמחו לארח את כולם, רק לא לשכוח לשמור גם על הניקיון. תראו את התמונות המשעשעות האלו שמגיעות אלינו מניו זילנד. תוכי מקומי מסוג קיאו הרס למשפחת ורהול את התוכניות. במהלך חופשה משפחתית הם הציבו את מצלמת הגופרו שלהם בחוץ לבקתה בה הם התארחו על מנת לתעד לאורך זמן את בעלי החיים שעוברים שם, אבל תוכי קצת חוצפן החליט לתת להם תיעוד עוד יותר מיוחד ממעוף הציפור ופשוט גנב להם את המצלמה. הוא עף לאורך עשרות קילומטרים ותיעד פשוט את כל הנוף המקסים הזה. למרבה המזל, התוכי עף בקו ישר ככה שהם הצליחו לעקוב אחריו עד ששחרר את המצלמה. אז הנה אם המשפחה מספרת על החוויה הזאת. Really shocked. Yeah, really surprised. So he flew straight forward. We thought it was just going to be gone because you can't actually see there's a whole lot of bush underneath. My son, he clambered up onto these rocks. He thought they looked like a good place for a bird to land and there it was, just sitting there. המלכה אליזבת בבריטניה חגגה אתמול 70 שנים על כס המלכות, הישג מכובד, אבל לצד השמחה בממלכה יש כמובן שמועות על מצבה הבריאותי בכל זאת, בת 95, על המלכה הוותיקה ביותר, שליחנו באירופה, אלעד שמחיוף. So they've all been kept somewhere. They will all be preserved in the archives. הרבה מזכרות נאספו אתמול בחדר האלון שבטירת ווינזור, מבחר של תמונות, ברכות, ציורים ומתנות שקיבלה המלכה אליזבת באירועי יום השנה השונים לרגע שבו הפכה למלכה. Very well preserved, isn't it? It is very well preserved. וכשהיא מתבוננת במזכרות משבעה עשורים, ספק אם תמצא שנה קשה יותר ומורכבת יותר מזו שעברה עליה השנה. Tragic news reached Princess Elizabeth and her husband while in Kenya. בשישה בפברואר 1952 נשלח הקוד הייד פארק קורנר אל המשלחת המלכותית שערכה ביקור רשמי בקניה. אליזבת, אז הנסיכה אליזבת, הייתה שם וקיבלה כך את ההודעה שאביה חולה הסרטן מת בשנתו. וכך, לפני 70 שנה בדיוק, אליזבת הפכה למלכה הבריטית. The ceremony has arrived when the archbishop gently sets this splendid emblem on the queen's head. ההכתרה נערכה רק ביוני באותה שנה, וכך החגיגות הרשמיות ליום השנה של המלכה נערכות תמיד בקיץ. השנה, חגיגות ה-70, הפלטינום ג'ובילי, יערכו קונצרטים, מסיבות וסעודות גדולות, בני משפחת המלוכה יערכו סיורים חגיגיים בכל רחבי הממלכה. The crown must win. Must always win. בשנים האחרונות היא זוכה לעניין מחודש עם סדרות וסרטים, שלא נדבר כמובן על המגזינים והספשיילים הטלוויזיונים שמושכים מיליוני צופים וקוראים, אבל למלכה יש תפקיד גדול יותר מרק להיות סלב, כי בעידן של כאוס היא זו שמגלמת את הניסיון, את השליחות הציבורית, את היציבות. We think back to the her accession, young 20 something woman, we think back to 1950s Britain. And now, 70 years on, so much has changed, but she remains. Well, COVID again means we can't celebrate quite as we may have wished.
we can still enjoy the many happy traditions. המלכה ידעה גם שערוריות כמובן, ידעה גם קשיים וביקורת, לא פעם על הבזבוזים של משפחת המלוכה, ביקורת שהובילה לרפורמות נרחבות במוסד עצמו. היו גם קשיים אישיים, כשחגגה 40 שנה עם הכתר למשל, טירת ווינזור האהובה עליה כמעט נשרפה כליל, הניסויים של שני ילדיה, אנדרו ואן, התפרקו, צ'רלס ודיאנה נפרדו, וספר חושפני על דיאנה פרסם סודות שהמשפחה הייתה מעדיפה לקבור עמו. 1992 is not a year on which I shall look back with undiluted pleasure. In the words of one of my more sympathetic correspondents, it has turned out to be an annus horribilis. 30 שנה מאז האנוס הוריבליוס וחגיגות ה-70 של המלכה מזמנות שוב תקופה קשה, אולי אפילו קשה יותר. שנה שבה הנכד האהוב ואשתו האהובה פחות חשפו בפני עשרות מיליוני אנשים את מה שקורה בתוך הארמון ויצאו בהאשמות קשות מאוד נגד בכירים במשפחת המלוכה, וזה עוד לפני ספר שלהם שעתיד לצאת בקרוב. We have in tandem the conversation about how dark his skin might be when he's born. What? And you're not going to tell me who had the conversation? I think that would be very damaging to them. ובעיקר שנה שבה המלכה נפרדה מהשותף שלה לדרך, מהאדם שעמד איתה ב-70 השנים עם הכתר ועוד קודם, בעלה, הנסיך פיליפ, שהלך לעולמו. וזו גם שנה שבה קיבלנו תזכורת שהמלכה בעצמה, היא כבר לא צעירה, בת 95, נראתה לראשונה עם מקל הליכה, ביטלה מספר אירועים חשובים אחרי שהרופאים יעצו לה לנוח. I think we will be a country that will have a severe loss when we finally have to say goodbye to her. I just wish you there was some way where we could bottle what she's got and sort of maybe make another Elizabeth. ואחרי השנה הזו, אחרי כל מה שעברה, מעמדה של המלכה בציבור חזק מתמיד. אבל בחגיגות ה-70, הבריטים ועוד רבים ברחבי העולם לא הסתכלו רק אחורה על 7 עשורים של עשייה ציבורית, אישית וחברתית, אלא גם קדימה. אל עתיד בית המלוכה. העידן האליזביטני התחיל בימים אחרים, בתקופה אחרת, וכשיגיע, בבריאות טובה ועריכות ימים כמובן, לסיומו, הכל ייראה אחרת. רק בריאות נאחלה. עכשיו לעניין אחר, שיא גינס חדש וקצת מוזר, שימו לב, הולה הופ בשכיבה. קאי סנדמאייר, בן 30 מגרמניה, סובב את חישוק ההולה הופ על מותניו כשהוא במצב מאוזן במשך 6 דקות ו-34 שניות. קאי סיפר שהחברים שלו לא ממש לקחו אותו ברצינות, שסיפר להם שהוא מנסה לשבור את שיא העולם, אבל הוא התאמן באינטנסיביות בכל יום, לפני ואחרי העבודה, והצליח לשפר את השיא הקודם שלו, שהיה קצת יותר מ3 דקות. מרשים. ממש עוד מעט יפתח אירוע התרמה מקסים שמארגנת ילדה בת 11, נעמי שוורץ, תלמידת כיתה ו' מתל אביב. היא אוספת צעצועים לילדים נזקקים, היא מזמינה את כולם להגיע ולתרום. הנה. היי גל, ושלום לכל צופי המהדורה הצעירה. אני נעמי שוורץ ואני מארגנת התרמה צעצועים למען ילדים שאין להם. אני קוראת לכולכם לבוא היום למרכז הקהילתי על שם אריק איינשטיין ברחוב דוב הוז בתל אביב, בין השעות 3 ל-5:30, והכל יתקבל בידיים פתוחות. גם ספרים, גם צעצועים, גם בובות, גם תחפושות, הכל. אני מקווה שכולכם תבואו ותפתחו את הלב ואת ארונות הצעצועים. הכל יתרם על ידי למען גני ילדים צרכים מיוחדים. ביי ביי! שמורת הטבע החולה נפתחה הבוקר מחדש לאחר שנסגרה למבקרים לפני כחודש בשל התפשטות נרחבת של שפעת העופות באזור העמק. השמורה נפתחת תחת כללי ביקור קפדניים מהרגיל על מנת לשמור על חיות הבר. כניסה ויציאה מהשמורה תתאפשר רק לאחר חיטוי הנעליים, והמבקרים יונחו שלא להתקרב יתר על המידה לעופות, לא לגעת בנוצות וגם לא לרדת מהשבילים. עכשיו לתחזית מזג האוויר, בהמשך השבוע צפוי מזג אוויר הפכפך למדי, מחר יהיה יום נוח ובהיר ותורגש עלייה בטמפרטורות. מרביעי תתחיל מערכת גשם נוספת ברחבי הארץ, החל משעות הצהריים, ואף יש חשש לשיטפונות בדרום. בחמישי, הגשם צפוי להיחלש. עד כאן המהדורה הצעירה של החדשות, שידור חוזר של התוכנית, הערב, ב7:15 בערוץ זום. אנחנו נחזור ונפגוש אתכם כאן מחר ב2:15, עד אז. ניפרד עם פסטיבל כדורים פורחים בצ'ילה. תראו איזה יופי. המשך יום נעים שיהיה לכם. להתראות.